אמר רבי יהודה החסיד, שהעניים באים ומקטרגים וצועקים לפני הקדוש ברוך הוא, והם אומרים לו ככה, ריבונו של עולם, אין לי כסף לפרנס את המשפחה שלי, ולפלוני אלמוני נתת כסף שהוא יכול לפרנס 1,000 משפחות כמוני, והוא לא נותן לי שקל אחד. הקדוש ברוך הוא שומע על העני ונפרע מן העשיר, כאילו הוא גזל 1,000 עניים, עד כדי כך. אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לך עושר כדי שאתה תיתן לעניים, למה אתה לא נותן? אני אפרע ממך כאילו אתה גזלת, אתה כפרת בפיקדון שנתתי לך. ומסופר על הרב שח, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה מקבל בחודש תרומות של מאות אלפי דולרים, ושום דבר לא נשאר אצלו, הכל הוא חילק לישיבות, לאברכים, לנזקקים. כשנפטר בדקו וראו שלא היה לו אפילו חשבון בנק, אין לו חשבון בנק, שום דבר לא היה רשום על השם שלו, הוא היה פקיד נאמן של הקדוש ברוך הוא. אם פקיד בבנק לא ישחרר כסף למי שמגיע לו, המנהל יבוא ויפטר אותו. בא לקוח, רוצה לשחרר מהכסף שיש לו, אומר לו, לא, אני לא נותן לך. מה זה אתה לא נותן לי? זה כסף שלי. יבוא המנהל, יפטר אותו. תיתן לו, זה כסף שלו, יגיד לו, לך הביתה. לכן אומר רבנו בחי, אל תקנה בעשירים. הם מסכנים, הם נמצאים בניסיון שאומר, ובסוף ידונו אותם כגזלנים. אם נתת לעני, כאילו נתת לקדוש ברוך הוא, שנאמר, מלווה השם, חונן דל. ואם תצטרך משהו, בורא עולם, הוא נחשב הלווה שלך, והוא יחסיר, והוא ישלים לך את כל המחסור שלך. אם אתה בעל עסק ויש לך פועלים ויש לך עובדים, אתה צריך להטיב להם. אל תקצור לעצמך את כל הרווחים ותיתן להם משכורות רעב. אל תהיה בן אדם מחזר, תן להם מענקים, בונוסים, תהיה שמח ברוך השם. אתה מרוויח, הם מרוויחים. רבנו בחי אומר שהקדוש ברוך הוא גם בוחן אותך. איך אתה נותן את המתנות? יש כאלה שנותנים צדקה ועושים חסדים עם בני תורה ועניים, אבל הם חיים בהרגשה שהם הבעלים שלהם. הם הבעלבתים שלהם. הוא אומר לה, אני, אתה חי בזכותי, תגיד תודה שאני נותן לך. אם לא הייתי נותן לך, לא היה לך כלום, בלי הלוואה שלי, בלי הכסף שלי, מאיפה היית קונה דירה? ולפועל שלו הוא אומר, תגיד תודה שאני נותן לך עבודה, אתה מתפרנס על חשבוני, ככה הוא מדבר אליו. ועוד כל מיני שטויות והבלים, בלעדיי לא היה לך מה לאכול. אני ואפסי עוד, אתה היית רק פקיד, והכסף הזה בכלל לא שלך, למה אתה מדבר אליו ככה? ככה כותב רבנו בחי, הוא רוצה שיודו לו וישבחו אותו, ויאמרו לו, אין כמוך, מי כמוך, ואין דומה לך, ומי דומה לך? כל ההודעות של הקדוש ברוך הוא רוצה לקחת לעצמו. אומר שלמה המלך במשלי, כופר נפש איש עושרו ורש לו שמע גערה. קדוש ברוך הוא נותן להעשיר את העושר שלו ככופר נפש. אף על פי שהוא עושה עבירות, הקדוש ברוך הוא מחפר לו, אבל בתנאי אחד. ורש לו ישמע גערה, שהוא לא צועק על העובדים שלו, והוא לא מבייש אותם. הוא מדבר אליהם בנחת, הוא מדבר אליהם בכבוד, הוא שומע את הטענות שלהם. קדוש ברוך הוא זיכה אותך להיות צינור, בתנאי שלא תתנסה ולא תרגיש בעל הבית. אתה בסך הכל צינור, אם אתה לא תיתן להם, אז הקדוש ברוך הוא ידאג להם ממקום אחר, הקדוש ברוך הוא ימצא צינור אחר, ואת הצינור שלך ירוקן, וזה דבר שצריך לזכור ולשנן תמיד, לא לזלזל במי שנמצא תחתיך, כל מנהיג, מנהל, ראש ישיבה, קבלן, בעל מפעל, כל מי שהוא בעל דרגה, נמצא בניסיון גדול, איך הוא מתייחס לאנשים שנמצאים תחתיו, אם הוא מבין שהוא רק פקיד, אז הקדוש ברוך הוא יעריך את ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, ימשיך את המשך הכהונה שלו, אבל אם הוא ימעל בתפקיד שלו, הקדוש ברוך הוא יזיז אותו מהתפקיד שלו, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ויזרוק אותו לרחוב, כדי שירגיש מה ירגישו הפועלים שלו. לכן, תיזהר. עשיר זה ניסיון שהוא קשה, אבל בן אדם אם הוא עומד בניסיון הזה של העושר, אז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לו.